טוב, כמעט אחר צהריים טובים כולכם. הגענו בעצם לסיכומו של היום, ואנחנו רוצים לסכם את היום הזה בפתיחה באופן של המנחות והמנחים שהיו לנו בשולחנות העגולים. ואחר שגם נפתח את זה לאיזשהו שיח קצת יותר משוחרר שלכם, שלנו. שלושת השאלות שהגשנו מהמנחות והמנחים של השולחנות, שאשמח שתוכלו לדבר על כל אחד בתורו. ואחד באמת, יותר מאוד איזושהי מחשבה שהיא תדעה לאורך שולחן העגול שכל אחד היה בו. השנייה זה באמת איזה גבולות נראה לכם שיקיימים שהוכנסו כאן לאורך הכנס, גם אתמול, גם היום למי שהיה. והשאלה השלישית, לאן בעצם האתנוגרפיה הולכת? מה האתגרים? לאן העתיד בעצם מביא אותנו? לפני התצפיות הראשונים? נראה לי שהביא את זה. טוב, אז שלום לכולם, קוראים לי ניר, אני אנתרופולוג, אני עובד באוניברסיטת בן גוריון, מחקר ארוך בווייטנאם, אני חושב שהביאו אותי בתור הדוגמה הקיצונית לעבודת שדה, ואני, לפתיחת הדיון אני רוצה לשתף אתכם בשתי מחשבות שהיו לי. אחת לגבי מה שהיה בשולחן העגול שלנו, היה לנו שולחן עגול, אני חושב מאוד גם נעים וגם מעניין. זה שולחן שעסק ביחסי כוח, ומה שהיה, אני לא רוצה להגיד מפתיע ואני לא רוצה להגיד נוגע ללב, כן, אבל התחושה של החולשה והפגיעות של אנשים שהם כל כך חזקים. זאת אומרת, ארבע אנשים שישבו בפאנל שלנו שהן דוקטורנטיות והן נשים, ושני היו איתנו שני מתדיינים, אז כולם, כל האנשים האלה, הם אנשים חזקים ופריבילג' ובעלי זכויות ועושים מחקר, הם זוכים לחוויה שמעט מאוד אנשים זוכים לה והם מרגישים חולשה רבה. עכשיו, אני יודע שזה בילט אין בתוך המצב של הדוקטורט, אני הייתי דוקטורט לא מזמן, אני לא מתפלא שאנשים מרגישים בצורה הזאת, אבל התחלתי לחשוב על זה גם כן במונחים של החברה הישראלית, והאמביוולנטיות הקבועה הזאת, זה גם דברים אני חושב ששמעתי מאיתמי לפני הרבה שנים, כן, את המדינה הזאת שכולם פה בריונים שמרגישים שהם חלשים, ולא שזה היה דומה, אבל היה שם איזה משהו שהוא ראוי לחשוב עליו. והדבר השני, אני לא השתתפתי בדיון בבוקר מכיוון שאני לימדתי, אבל הייתה לי תחושה שנקבעו שם גבולות קשים מדי לחלק מהאנשים. ושחלק מהאנשים פה הרגישו שהם הושלכו מעבר לגבולות האתנוגרפיה. ואני שואל את עצמי למה. זאת אומרת, אני שואל את עצמי אם מישהו יודע מהן גבולות האתנוגרפיה, מהן גבולות המחקר האתנוגרפי. תמיד הייתי בתחושה שאתה יודע את זה טוב מאוד. זה מה שאתה אומר לסטודנטים. מה שאני אומר לסטודנטים זה תלכו לעשות מחקר בחוץ לארץ. כן, לא בגלל שזה הדבר הנכון לעשות, אלא בגלל שיהיה לכם כיף. זה סיפור אחר, אבל להגיד מה נכון ומה לא נכון. מה כן לגיטימי ומה לא לגיטימי, אני לא חושב שאני יודע את התשובה לדבר הזה. טוב, אז אני גלית אילון, ואני ישבתי בשולחן שלנו נקרא הכללת מסקנות, הכללות והעסקת דוקטורט. אז המחשבה הראשונה שהייתה לי, היה לנו שלוש מצגות נורא מעניינות, משלושה מחקרים שונים לגמרי, מדיסציפלינות שונות לחלוטין, שלושתם היו נורא מעניינות. ובעצם השאלה שעלתה לנו בין השאר, אז בדיון, היא עלתה, מצד אחד, אנשים עושים מחקרים כל כך מעניינים, ומצד שני צריכים בעצם להתמודד עם הבנייה של המשמעותיות של המחקר שלהם לשדות שמתוכם הם באו. ואני חושבת שניסינו להיות קצת אתנוגרפים של שדות של הדיסציפלינות
של עצמנו, בשביל להבין מה בעצם אבני משמעותיות של מחקר, איך אנחנו בעצם מתמודדים עם הבנייה הזאת, או תשובה לשאלה של so what. הרבה פעמים הקהל שלנו, או שנדמה לנו שהקהל שלנו שואל אותנו, ולמרות שהייתה המון שונות בין המחקרים השונים, אחד הדברים שעלו זה עדיין הדומיננטיות של האמביציה להכליל ככוח של ההכללה, כמשהו, המשמעות זה ההכללה, או אם אפשר להכליל אז זה לא ראוי, אבל בעצם עצם הפרזנטציות שהיו והעומק שלהם והעושר שלהם כבר היו סוג של התשובה בגוף השאלה בעצם. אז זה יותר... אז אני אגיד, מחשבה אני צריך להגיד. אין לי, אבל אני אספר מה היה, שזה היה מעניין, היו 3 נציגים, גם עבודות שונות. 2 אני חושב שעסקו כן בשאלה של מה זה תרבות מבחינת הסוגיה הרב-תרבותית שבהם עוסקות בעבודות שלהם. עבודה אחד עסקה בסוגיה הזאת מזווית לגמרי אחרת, סביב סוגיות אתיות במחקר. להתפתח דיון מאוד מעניין שאני לא יודע אם יש לתוצאות. וזה בערך מה שיש להגיד על הבוקר. אני הספקתי ללמוד הרבה בעיקר כיוון ששמעתי. אחר הצהריים עשיתי טעות ודיברתי. ואז למדתי הרבה פחות. ואחר הצהריים ניסינו לאתגר את המשמעות של הזהות והתרבות מבחינה אחת, ולהגיע למקומות שהם לא מיידים זהות ותרבות, אלא שעוסקים בסוגיות אפיסטמולוגיות של העולם המערבי. ולראות אם אנחנו מאתגרים את הסוגיה הזאת, מה קורה לשאלות המחקריות שהבאנו בעבודות שהוצגו. זה בערך מה שעשיתי. אני חושבת שלא צריך. לא, נראה לי. בפגישה שלנו הייתה מוקדשת לסגנונות כתיבה ואתנוגרפיה, או סגנונות כתיבה אתנוגרפיים, זה נראה נכון. וביקשתי לפני כמה שבועות, 3, מכל אחד מהמשתתפים לשלוח עמוד, או אם אפשר עמוד, מתוך טקסט שהם כותבים, שיש בו קודם כל אתנוגרפיה, ואולי גם איזשהו דיבור על האתנוגרפיה. וככה שבעצם מה שעשינו בשני המושבים, קראנו את הטקסטים האלה. שחברי הפאנל הכירו אותם מראש, והמשתתפים הנוספים הכירו אותם בפעם הראשונה במפגש. הקראנו את זה על המקרן על הלוח, כך שיכולנו לקרוא ביחד. ואני חושבת שאם זה עניין באמת של מין מחשבה או תחושה אחת, זה שתמיד ללכת על טקסט כמקור ללמידה, זה כמעט ללכת על בטוח. היו 4 טקסטים מאוד חזקים, מאוד שונים, בעלי... הטקסט תמיד יודע יותר ממה שנדמה שהוא מספר. הוא יכול להפתיע את הכותבים עצמם, בוודאי את הקוראים, וניסינו לקרוא את הטקסט כך שנוכל לצאת ממנו כותבים יותר טובים. ונדמה לי שתמיד בעניין הזה הקריאה תלויה בכתיבה, הכתיבה תלויה בקריאה, וזה היה התרגיל. בעצם עשינו מין סדנת קריאה בטקסטים לקראת המשך כתיבה. טוב, אני החלפתי את אסתר של מעמד של אתמול, ויוליה
ככה, במהלך כל היום הזה. היו לנו 4 הרצאות בעיניי מאוד מעניינות ומערכות, שבאמת היה בהם דמיון, אבל שוני מאוד גדול, יחד עם זאת, כמו תמיד. אני חושבת שמה שאני לקחתי מתוך הסדנה הזאת והשיח שהוא היה מאוד אינטימי, זה בעצם את המקום שלנו כחוקרים, שאנחנו בעצם מצד אחד מאוד חייבים לקחת חלק בעולם, לא זוכרת מי אמר את זה, אבל אמר את זה חלקכם יודעים לי, ואיך אני יודעת גם להרגיש נפרדים ממנו. וזה מה שגם אני הרגשתי גם בתוך השיחה, וגם כן אני חושבת שכל אחד מהנחקרים מאוד העלה את השאלה הזאת, שאלה כמה אני מוכן לתת מעצמי, כמה אני מוכן להיות נאמן לשדה וכמה אני מוכן להיות נאמן לעצמי, שזו שאלה שגם אני בתור חוקרת מתחבטת בליה הרבה במחקר שלי. ונראה שגם היו שם 2 דוקטורים שכבר סיימו ועדיין שואלים את אותה שאלה, ו2 דוקטורנטים ששואלים את אותה שאלה. זאת אומרת, הנקודות השקל, אני חושבת שלא משנה באיזה רצף אתה נמצא במהלך הכתיבה שלך או הקריירה האקדמית, הן כאילו נשארות אותן שאלות. והן תמיד נשארות בגדר שאלה. זאת אומרת, אני חושבת שגם אתמול וגם היום אני מרגישה שאני נצרמתי המון מהכנס הזה, ומצד שני אני עדיין נשארתי עם אותם שאלות. אני מצטערת אם אני קצת אופטימית. זה התרומה הקטנה שלי. הייתי רוצה שקצת, אנחנו נמצאים עכשיו במושבים יחסית תומכים, במזכירה אני רוצה לעבוד. הייתי שמחה שכל אחד, כל מי שירצה, כל אחד שתרצה, באמת, תזרקו איזושהי מחשבה או איזשהו משהו שלקחתם איתם. נשמע קצת פסיכולוגיה, ובאמת צריכים להרגיש באמת עם מה אתם יוצאים היום, היומיים האלה, איזה שאלות פתוחות גדולות לכם. אני כאמור התיישבתי במושב שעסק בסגנונות הכתיבה, הלכתי כי זה פשוט מעניין אותי, הכתיבה זה חלק מאוד מאוד חשוב מכל ההוויה שלי. אני חושבת שמה שלקחתי איתי באמת זה את המגוון שנחשפתי אליו שם. כי אני כתבתי את הדוקטורט שלי, ועכשיו אני מבינה שהיא בצורה מאוד שמרנית, בצורה של האתנוגרפיה השמרנית, מבוסס על תצפיות, רעיונות, ניתוחים, תמות מרכזיות. ופה פתאום ראיתי שיש עוד כמה וכמה אפשרויות שמשרתות את הכתיבה שעדיין נשארות אתנוגרפיה, אבל הן בעלי גוון קצת אחר. אני חושבת שזה מה שאני בעצם לקחתי איתי מהיום הזה, את העושר באופני הכתיבה המגוונים שלתוכם האתנוגרפיה נכנסת, או יותר נכון, הם נכנסים לתוך האתנוגרפיה. אז בהחלט תודה, מבחינתי זה היה מאוד מעשיר. קודם כל, אני מה שאני לקחתי, שגיליתי שאני לא לבד. זה גם משהו, כי ברגע שאני התחלתי את המחקר שלי, אני כבר הייתי באיזשהו משא ומתן, וזה גם עלה המילה הזאת, משא ומתן אצלנו, עם איך לעשות את המחקר ואיך להציג את המחקר. וכל הזמן חשבתי כאילו, שאני אמצא איזשהו ספר שייתן לי את הפתרון הסופי, ייתן לי את השיטה. גם לא נשמע. לא, וככל שהתקדמתי במחקר שלי, וכל הזמן אני פתאום מוצא עוד שיטות, עוד צורות להסתכלות, עוד אמצעים לניתוח.
וזה כאילו קודם איזשהו שיח כזה בין נושא המחקר ואיך לבצע את המחקר ואיך להציג בסופו של דבר, משהו שהוא נורא דינמי כזה. וזה לא טעם שבעצם יש פה קבוצה שלמה של אנשים שהם בתוך התהליך הזה איזשהו חלק מהתהליך ולא איזשהו כשל שלי כאקדמאי, שעדיין לא מספיק בקיא אולי משהו כזה. זה מה שאני לקחתי. אני השתתפתי במושב של מיקומו של החוקר בשדה, ואני לוקח הביתה איתי את שירי. יש לך עוד מקומות ברשת? תמיד אנחנו אומרים נקודת מבטו של היליד, זה אולי נקודת שמיעתו של היליד, או נקודת שמיעתו של החוקר, עם היכולת שלך להיות קשוב לעצמך וקשוב לאינפורמנטים שלך, על כל המתח והדיאלקטיקה. אותי זה פוגש במקום מאוד אינטימי של כל שבת, להיות חוקר כמתפלל, מתפלל כחוקר באתנוגרפיה של קהילות דתיות. תמיד אתה שומע את התפילה, לחוויה המוזיקלית הזאת יש משמעות כל כך גדולה, ולא רק לטקסט הכתוב. כל פעם ניסיתי ככה באמת לדמיין איך את חווה את הקושי שלך, ולהיכנס לתוך החוויה הזאת, ולראות איך אני יכול לתרגם את החוויה הזאת אל המרחב שלי נראה מאוד מאוד מוכר, של תפילה, של קבלת שבת, של טקס דתי. מאוד מאוד ריגש אותי. אני לגמרי לוקח אותך איתי. גם אם אין לי מקום באוטו, אני ברכבת. רק הערה קטנה, זה לא כושר, זה כפיות. השיחה שהייתה לנו אבל צריכה גם לשמוע שם מאחור. אז השיחה שהייתה לנו עסקה מאוד בשאלות של פחות דווקא, אני דיבר על הפרשה והכוח, אבל באמת של איך עושים, איך מתהלכים עם אנשים. בעצם זה יותר ויותר ברור לי, אני מאוד אוהב לעשות פוטוגרפיה, זה כאילו לא מה שאני עושה ביום-יום, זה מה שאני עושה ביום-יום, אבל זה לא, עדיין לא מקצוע שלי, אבל זה כבר תואר שני שאני עושה את הדבר שנקרא אתנוגרפיה, וזה כיף לא נורמלי, וגם נורא קשה, אבל בעיקר אני חושב שזה ממש להיות, זה קראפט אנושי, זה באיזשהו מקום חוויה של להתהלך עם בני אדם, לדבר איתם, להבין אותם, להיות איתם, להסתכל על עצמך בתוך זה, ובמובן הזה אני חושב שזה משהו שאנחנו צריכים לא רק ללמוד אותו, אלא גם ללמד אותו, לא רק, אני שמח שזה לא נשאר בגבולות האנתרופולוגיה, באמת, אני חושב שיש פה זה משהו שהוא כן אידיאולוגיה, לא במובן של הכל ברור וזה, אלא של כן איזשהו תפיסת עולם, איזשהו גישה למקום שבו איך אנחנו מסתכלים על המקום הזה. בבוקר חשבתי שהבקשה של אביב ואביטל המרצים בעצם לדבר על גבולות בין דיסציפלין, על גבולות של אתנוגרפיה. היא הייתה כאילו בקשה, כאילו משהו בתגובה של זה היה, בפרשנות שלי, כמעט אומר, זה לא כל כך בקשה במקום. כי ככה דיברנו קצת, אני בצבי בדרך, אני חושבת שיש בזה משהו שאני מאוד מתחברת אליו, כי אנחנו לא רוצים, אנחנו לא... כי משהו בלהיות בעלי הכוח ששמים את הגבולות, שמסרטטים את הגבולות, כאילו יש בזה משהו כמעט
ראוי, למרות שאתם כן אמרתם גם מה דעתכם על צימדתם כמה דברים. וחשבתי, והיה דיבור אתמול עם גדי על מהותנות. חשבתי על זה שיש במהותנות, או באפשרות להגיד, אני מסרטטת את הגבולות, לפחות ברגע הזה אני חושבת אלה הגבולות, שמייצר את האפשרות לשיחה, כאילו לוויכוח, אני כן חושבת ככה, אני לא חושבת ככה, יש משהו כזה. אז זה מין דיבור כזה שלי עם עצמי על השיחה האקדמית היום, שבה המהותנות היא לא דבר נחשב כל כך, לפחות לא בסוציולוגיה ואנתרופולוגיה. ואז חשבתי על זה שאני גם הייתי בסדנה של כתיבה, שנכתבת אמרנו, והלימדה שלי התחילה עוד לפני שקראתי את הטקסטים של אחרים, והיה משהו מדהים לקרוא כמה טקסטים, כל אחד כתוב כל כך שונה בסך הכל, יש לי איזשהו שיח שהתחלתי, אמרתי לכם, מתחילת היום, יש לי משהו כזה, מה הדיסציפלינה שאני שייכת אליה, אם אני מרוצה שם, אם אני לא מרוצה שם. משהו התחדד לי ברצון שלי כן לעבוד עם הגבולות של הדיסציפלינה שלי, או של ארגון ההתאימות כל מיני עסקים, אני לא אציב אותה, שאני כן רוצה לעבוד עם הגבולות האלה, שאני לא רוצה לוותר עליהם, אבל אני כן רוצה להתמודד עליהם, ואני רוצה להצליח להגדיר אותם באיזושהי דרך. אני לא מוכנה שיגידו לי, זה לגבולות וזהו. אבל מצד שני, אני לא מוכנה לוותר על הגבולות האלה. משהו, זה יתחדד לי. והדבר האחרון זה שבסוף הדיון שלנו בקבוצה הקטנה, עכשיו, הבנתי שגם באנתרופולוגיה יש גבולות. מבחינתי במינהל עסקים, באנתרופולוגיה אין גבול. זה רק במינהל עסקים הגבולות. אז הבנתי שגם באנתרופולוגיה יש גבולות. אנחנו ישבנו בשולחן שדן על תרבויות, ובתור חוקרים של תרבות ניסינו לפתור את הסוגיה הזאת, איך אנחנו יכולים להיפטר ממנה. נמאס לנו, אני חושבת שהשלושת המציגים שהיו שם, נמאס לנו מתרבות שהיא מבלבלת, שהיא מיותרת, שרק מייצרת את הדברים שלא משמשים אותנו, והמשכנו את הדיון שהתחיל על ידי אנתרופולוגים רבים, איך אנחנו כותבים נגד התרבות. אני לא יודעת אם הצלחנו, אבל לפחות ניסינו להבין איך אנחנו מתפטרים. נפטרים מהדבר הזה שמצד אחד מפרנס אותנו, מתפרסמים דברים ממנו, אך מצד שני אנחנו מבינים שפשוט אי אפשר, תרבות זה כבר לא מה שחשבתי. אני עמלי, הייתי בסדנה עם תמר של הכתיבה. יצאתי חדשה שאני מאוד אוהבת טקסטים, ואני מאוד אוהבת את הכתיבה. אני מאוד קראתי והקשבתי לטקסטים של האנשים, והבנתי שבעצם טקסטים זה גם האנשים. אז אני מבינה פשוט עוד יותר כמה המילים הן חשובות, וכמה הבחירה של הסגנון כתיבה והשילוביות שבין סגנונות כתיבה שונים היא מאוד מאוד משמעותית לאיכות של המחקר שלי. זה היה לי מאוד חשוב. יש. טוב שאני אמשיך. כן, שמישהי שרוצה להוסיף. אם אני אנסה לעשות איזושהי ניסיון כזה לא מקחי. ושומעים אותי? לא אותך בהקלטה. טוב, אם אני אנסה לעשות איזושהי תביעה כזה של כל המארגים והחלקים שהיו כאן, שהם עשירים והם מגוונים, חשבתי על כמה צירים, והדבר המרכזי באמת, אולי זה לא ציר, אולי זה איזשהו סוג של נס, מה שאנחנו עושים. כלומר, באמת בעיניי הגיאוגרפיה זה יכול להיות איזשהו מקום שבו יש איזשהו סוג של התגלות כזאת, ואנחנו באמת יכולים לנסות ולתמלל אותה, ולהסביר אותה, לנסות להסביר אותה.
כשחשבנו, ולינדה ציינה את זה גם אתמול וגם היום, על הצירים המרכזיים שלנו, באמת ניסינו לבוא ולעשות באיזשהו מובן, ואם ננסה לתכלל את זה, סוגיה של גבולות. וגבולות באמת זה דברים שאנחנו מנסים לערער עליהם, אנחנו מנסים לפרוץ אותם, מנסים להגדיר אותם, בעצם ההוויה כאן, וגם בעצם המרחב הפיזי שהוא כל הזמן משתנה. ובכל, אני חושבת שאחד הדברים המרכזיים שבאמת עלו בכל אחד מהשולחנות וגם כאן, זה באמת העושר האנושי הזה שיש, והמגוון והתופעות החברתיות שאנחנו יכולים לבוא ולחקור אותן. אני חושבת שבדומה להגר יש הרבה מאוד שאלות שאין עליהן תשובות, אבל נראה לי שניסיונות לבוא והניסיונות לדבר עליהם ולהציף אותם על השולחן במבט אינטרדיסציפלינרי של אנשים שאוהבים את זה ושיש להם את התשוקה לזה, זה נראה לי דבר חשוב וגדול, ונראה שזה נשקף ועולה מתוך הלבבות שנמצאים. אני רוצה, יש עוד הרבה מאוד אנשים וגופים שאנחנו רוצים להודות להם, אבל בעיקר מי שהחזיקה אותנו לאורך כל הדרך הזאת הייתה לינדה. זה מסע, לבוא וליצור כזה כנס, ובכלל את הקבוצה הזאת, אנחנו רוצים להודות לך מאוד מאוד, כל העניין שלך. זה שבאמת מה דוברת, ובסופו של דבר הגענו עד הלום. וגם לבן גוריון, למרכז איכותני ולאוניברסיטה, למנחים שבאמת נרתמו בצורה מאוד מיידית. תודה לכם.